שלום ולאמן פומו, מה קורה? סטפן, מה זה? תפי. רגע, יש שם מה לעשות פעמים. סתם לא באמת. אני מציע קצת לסבוב ככה. לא. זה מה שהיא עוד שנייה נופלת. לא, מה? אוי, לא. אוקיי. שלא תפתח בידי.
אתה יודעים מה, עכשיו כל הלייב ואני לא מקרב את המיקרופון לפה, אבל אני רואה שזה מחריש את האוזניים. אני רגע ממליך קצת את המיקרופון. לא, הנמכתי את האוזניות. הנה עכשיו בסדר. טוב, לא עזרתי. יאללה, זה סבבה. מקווה ששומעים אותי טוב. לא כלום. טוב, יאללה, אני מתחיל. רגע, אני ממליך, זה חזק. Oh no, I got to do. Oh my god, אני עומד למות. רגע, אני אקרב קצת את המיקרופון. What the fuck? Right there. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, אומייגאד, הוא עושה למים. שטוק. אתה צוחק. מה אתה חושב שאתה... אתה משחק גם במשחק איבה, אתה גם תפחד כמו שאני מפחד, מה אתה אומר? פרדי, ישמן. אומייגאד, דבר אחד. זה היה רגע. אבל איפה הדבר האחרון? איפה הדבר האחרון? איפה הדבר האחרון? הנה הוא מגיע. אוי לא, לא ענית. מה? טוב. איך רייפ, וייטי. לא. וואו, כזה בוט שהוא לא הצליח לרדוף אחרי, אוי לא. אומייגאד, הוא מדבר, what the fuck. וואו, משהו. איפה פרדי? איפה של פרדי? שלום פרדי. ביי פרדי. למה אין פה שום דבר? למה אין פה שום דבר? עוד שמה קורה?
הפעם אני טריירד. מה? אתה יכול לעשות להפחיד אותי. פוסטר. למה אין לי... למה אין לי שום דבר? תפסיק לי להישב ככה, זה מפחיד. לא, מה? מה? מה עוד? עוד! לא תחיפה! לא enjoyתי. אבל די. הוא פה! הוא לא מחכה מפה! איזה פחד אלוהים. This game is not for a good healed. אנשים בעלי לטוב. What the fuck? מה הקשר? זה מה נשאר. Oh my god, כפרה! Oh my god, כפרה! מאיפה אני אמור לדעת מאיפה הוא הגיע? ואיפה הדברים האחרונים? ייי, איזה כיף, יום הולדת. תיקח את זה! אין, אני מת, אני לא יכול. די, זה קשה. אבל יפה, הגעת בואי מלא! איזה תקפה מבחנה סתבתי! This is a good game, bro. אוי לא, אוי לא! זה נכון, כן, אבל יאללה בוא נהיה לי כוח, בוא תראו אותי. מה? זה לא נורא להרוג, זה לא נורא להרוג. זה לא נורא
דבר אחרון, בבקשה. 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 אוי לא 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 כואבות לי הידיים מרוב שאני קריר. אני אבא קריר. לא יודע שהוא לא יודע איפה אני. אבל אני הלכתי פה, למה הלכתי לפה? אבל איפה זה? איפה זה? איפה היה הדבר האחרון? די, תרגו אותי. אוי, די, תמתיני. פשוט תרוקתי, לא כזה. אפשר... זקס פאסט כותב, אשמח לביקורת אם אפשר ובהצלחה בלייב. אוקיי, ביקורת, אוקיי ותודה. וואו אחי, כמו סאבים אחי. יפה אחי, קר. אתן לך סאב. רגע. אני רואה שאתה עושה הגרלות גם. ומשחקי צופים. הפסק הזה בוסר. הוא בינתיים הרג אותי. נייס אחי. אני רואה שגם אתה מלמד עושה סרטונים איך לתקן תקיעות בלייבים. זהו, אני אצפה בסרטון, אבל אני באמת חייב לעשות את זה אחרי זה. אני אצפה בזה אחי, אתה אחלה של ערוץ. אתה אחלה. רגע. אחי, אתה אחלה. בטעות המשכתי את הלייב במחשב וזה עשה כזה בעיה של קול, אומייגאד. זה עשה לי התקף לב. עשה לי תוכנית. בן של זורחת השמש.
איפה? מה? הכי מפחיד, אני עומד לפחד. פוקסי מפחיד. אוקיי, אני מפחד. זה ערך שלי. סוף אתה תתנגש בי. בוא אליי, בוא אליי אם יש לך אומץ. בוא, רוץ אליי. רוץ אליי, טוב. אומייגאד, הוא הוביל אותי. אבן. יש פה באג, יש כזה באג שאני זוכר אותו. מה ששחק, פאק. למה אני צורח? אני מלא. טוב, אני חשבתי שהבאג זה עובד, אחי. למה אתה חייב להיות פוקסי? למה אתה חייב להיות פוקסי? למה אתה חייב להיות פוקסי? כפרה. לא באמת, כפרה עליך, אבל למה אתה חייב להיות פוקסי? למה עשיתי את זה? איזה סתום. בבקשה. פליז, אף פעם לא התחננתי כפי שאני מתחנן היום. אף פעם לא התחננתי. אף פעם לא התחננתי. התחננתי. תודה רבה. What the fuck was that? This game is so scary. מה נבלתי? אני בלייב. בן זונה. קמתי להגיד בן חונה. יצא לי, זה יצא לי. אומייגאד.
בלחץ. לחץ חברתי. למה אני משחק במשחקים האלו? למה? תגיד, הכל יצא לי. למה הוא בא אליי כל כך מהר? אני מלא, הוא כזה מפחיד, אני לא יכול. צ'יטר! וואו, מרוב הלחץ והפחד שהוא הצלק בזה ממש חם לי. אני מתעלם במשחק, אכפת לי. אני מתעלם במשחק. עשיתי את זה בכוונה. אין, כבר על ההתחלה אתה מתחיל אחי. What the fuck? הכל טוב. בשקט. אני לא יכול לצאת את הבאג. אני בקושי נושם, אני יושן את הלב באמצע לייב באמת. זה מפחיד ממייקל ג'קסון והצ'יטים. אני אנסה לו לצרוח כדי לא להפחיד את מישהו. ביי! פנס וביטוי
הרמתי ידיים. הנה, הרמתי ידיים. הרמתי ידיים. תעזוב אותי כבר. איזה מטרידן. לא תחרוק אותי. מה לעזאזל? בניסיון אחרון, לפי זה החלטת צ'יקו ולפי זה אני לא משחק אפילו, יש לי פחד. בגרתי המשחק הזה קשה לי. ידעתי. כאילו שתעבוד עליי, אפס. את אפס. Oh my god. מאיפה? אוקיי. אומייגאד, אני לא יכול לצרוך ככה. נו, הפסדתי. אין, אבל זה יותר מדי קשה ומפחיד. אומייגאד. אין, אני לא יכול. זה פה! זה פה! זה פה! זה פה! תרוקתי. אין, זה יותר מדי מפחיד, אני לא חושב שחשוב לעשות את זה יותר מדי מפחיד, זה כזה מפחיד. די כבר. כתבתי הרגע התקף לב מלא, לא שמתי לב. וואו. מה זה לא? אני לא יודע איפה פשוט, אני לא יודע לעשות. טוב, מה זה היה?
what the fuck. וואו, זה היה. אני לא יכול, אני עושה פחדני. אני עושה פחד. אבל מאיפה? מאיפה? אני לא יכולה לראות אותי אחרי. למה עשיתי את זה? וואי. לא תקוע. בואי נראה אם אני אעשה ככה התאבות יותר מהר. מה זה? אני לא יכול לשחק במשחק הזה, יותר מדי יפסיד אותי, מה אני עומד לעשות מזה? אני עומד לשחק במשחק אירופי, זה קורא להסכם האירופי. טוב, אתם מכירים את המשחק הזה, ואני סתם אמרת את זה, כי אני אוהב לדבר על מיקרופון, זה כזה מצחיק, אבל חפרתי, יאללה. איזה פס, אחי. שלום חברים, חזרתי. קורה כרגע? בוא נתחיל בעוד משחק פחד, גם מפחיד ממש.
למרות שבעצם הוא לא כל כך לילדים, אז לא משנה. יש שנה לשחק בו. אני צריך Getting Over It, יודעים מה? אני רוצה לראות לכם. אני זוכר את הסרטון הראשון שהשחקתי Getting Over It. הייתי גרוע, היה לי לאגים, ובוא נגיד, חטפתי רייג'ים ולא שמעו אותי בנוסף. כיום, 2019, 2020, Getting Over It, יש לי את ציר הזהב, את קד הזהב, יש לי קול, יש לי איכות טובה, יש לי אין לי לאגים, יופי. רק בפורטנייט יש לי איכות גרועה. זהו, יש לי תדעים אותי. קובעים לך לכתוב רייג'ים. אוקיי, הנה. עכשיו זה מראה. יאללה, תראו, יש לי קד זהב ואני עומד להתחיל. קורא כרגע רגע. שכחתי איך לשחק ובזמן לשחקתי. הורדתי את המשחק כאילו שהפסקתי את סיר הזהב רק לפני 5 There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here. Alright, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. And don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes. This game is a homage to a free game that came out in 2002, titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. And B games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products. In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game. It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time. In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. That act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything. Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game. It might take you an hour to get over that tree, and a lot of people never got past it. You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over. And there's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real. The obstacles in Sexy Hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating. But I'm not sure Jazuo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing. A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past a new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them, and it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real. When you're building a video game world, you're building with ideas, and that can be like working with quickset cement.
You mold your ideas into a certain shape that can be played with, and in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world, not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas. For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world. And for the most part, that hasn't happened, because the objects in the stores are trash. I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are. I mean they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink. Things are made to be consumed and used in a certain context, and once the moment is gone, they transform into garbage. In the context of technology, those moments pass by in seconds. Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet. It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unused. When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of the digital age. And you can build culture out of trash. But only trash culture. B games, B movies, B music, B philosophy. Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain. A landfill with everything we ever thought of in it. Grand, infinite, and unsorted. There's 3D models of breakfast, Gen X's fanfic novels, scan magazines, green screen Shia LaBeouf, banned snuff scenes on LiveLeak. Facebook's got lifelike bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and Taylor Swift mashups, car crash epic failed GIFs, Russian dashcam vids, discussions of McRibs, discarded, forgotten, unrecycled, muddled, rotten, untitled. Everything's fresh for about 6 seconds, until some newer thing beckons, and we hit refresh. And there's years of persevering, disappearing into the pile, out of style, out of sight. In this context, it's tempting to make friendly content that's gentle, that lets you churn through it but not earn it. Why make something demanding if it just gets piled up in the landfill, filed in with the bland things? When games were new, they wanted a lot from you. Daunting you, taunting you, resetting and delaying you. Players played stoically. Now everyone's turned off by that. They want to burn through it quickly. A quick fix for the fickle, some tricks for the clicks of the feckless. But that's not you, you're an acrobat. You could swallow a baseball bat. Now I know, most likely you're watching this on YouTube or Twitch, while some dude with 10 million views does it for you, like a baby bird being fed chewed up food. That's culture too. But on the off chance that you're playing this, what I'm saying is, trash is disposable, but maybe it doesn't have to be approachable. What's the feeling like? Are you stressed? I guess you don't hate it if you got this far. Feeling frustrated? It's underrated. An orange is sweet, juicy fruit locked inside a bitter peel. That's not how I feel about a challenge. I only want the bitterness. It's coffee. It's grapefruit. It's licorice. It feels like we're closer now. Composer and climber, designer and user. You could have refused, but you didn't. There was something in you that was hidden, that chose to continue. It means a lot to me that you've come this far, endured this much. Every wisecrack, every insensitivity, every setback you've forgiven me is a kingly gift that you've given me. We have the same taste, you and I. It's not ambition, it's ambition's opposite. An obdurate mission to taste defeat. You'll feel bad if you win, so I put this snake in for you. Have you thought about who you are in this? Are you the man in the pot, Diogenes? Are you his hand? Are you the top of his hammer? I think not. Where your hand moves, the hammer may not follow, nor the man, nor the man's hand. In this here is will, his intent, the embodied resolve in his uphill ascent. Now, you've conquered the ice cliff, the platforms,
רגע. עברתי את זה בטוח לבטא, איזה דבר. חלאס כבר קרב את הפה למיקרופון. אורי, איזה מעצבן. טוב. זה המהיר, זה רק 9 דקות, אבל כמה זמן הלייב? רגע. 54 דקות, כפרה. טוב, בוא נראה איזה משחק אני אשחק עכשיו. איפה אתה יכול לשחק? זה לא שזה לייב. טוב, לפני שנהנית לו הלייב, אך שאני לא קוראת את המיקרופון. מקווה שצחקתם מהג'אמפסקרים מההצרחות שלי, ופחדתם מהג'אמפסקרים, ושיבוא לכם